היום פרסם ארגון המחקר NGO Monitor כי ממשלות שוויץ, דנמרק, שוודיה והולנד הודיעו כי יפסיקו במיידית את המימון המשותף שהעניקו לארגון הפלסטיני WATC Women's Affairs Technical Committee, כך שמו המלא, וגם הודיעו כי יפתחו בחקירה סביב המענקים שניתנו לארגון. ההחלטה התקבלה לאחר שלפני כחודשיים הארגון היה שותף בחניכת מרכז נשים בכפר בורקה על שם המחבלת דלאל מוגרבי. דלאל מוגרבי, נזכיר למי ששכח, המחבלת הנתעבת שהובילה את פיגוע כביש החוף ב-1978, אחד הפיגועים הקשים שידע ישראל, שבהם נרצחו 35 ישראלים, בהם 12 ילדים, ונפצעו 71 איש. זה הארגון שבין השנים 2014 ל-2016 קיבל מימון של $500,000 מאותן ממשלות זרות. זה הזמן לספר לאותן ממשלות זרות שהארגון שממנו הסירו את המימון הוא ממש לא הארגון היחיד שמאדיר מחבלים ומעודד טרור. דלאל מוגרבי נחשבת לגיבורה של ממש ברשות הפלסטינית, כשעל שמה נקראים בתי ספר, מחנות קיץ, ואפילו כיכרות ברחבי הרשות ובעזה. הנה כך מתעד ארגון מבט לתקשורת פלסטינית את החגיגות שנערכו ברמאללה לציון יום הולדתה של השהידה. שימו לב כיצד מתבטאות הסטודנטיות בחגיגות. ترحم عليها وبحكي انه هي قدوتنا قدوة كل فتاة فلسطينية دلال عملت اللي كلنا عم نحلم نعمله طبعا احنا بنفتخر فيها وهي فخرنا كلنا تلهمنا وتشحننا بالطاقات لنكمل المسيرة ونكمل الطريق من بعدها فنحن في الجامعات وفي الكليات باسم لجنة أخوات دلال هذا بحد ذاته أمانة وهذا بحد ذاته مسؤولية كبيرة على عاتقنا كوننا نحمل اسم شهيدة بحجم البلاد الشهيدة دلال المغربي كان فينا بيت سفر آخر كذا شكروي على اسم شهيدة آخرت شاديا أبو أزالة أنتوا اليوم تدرسوا بالمدرسة اللي بتحمل اسمها بعرف إنها شهيدة ويعني كان إلها دور كبير يعني ناضلت وهذا عملوا احياء لإلها المدرسه انه كانت باسمها احياء لإلها وتخليد لإلها وتشجع الناس انهم يكونوا مثلها אז אתם בטח סקרנים לדעת מי זו אותה שדיה הגיבורה הפלסטינית, אז נגלה לכם שמדובר בטרוריסטית שהייתה מעורבת בפיגועים רבים נגד ישראל. היא נהרגה בזמן ששקדה על הכנת פצצה שהייתה מיועדת לפיגוע בתל אביב. והרשימה אגב נמשכת, ישנו בית ספר על שם חאג' אמין אל-חוסייני, הוא ששיתף פעולה עם הנאצים, בית ספר על שם אחמד יאסין, על שם נשאת אבו ג'בארה, חבר חמאס ומרכיב פצצות במקצועו, על שם עלי אבו מוסטפה שתכנן אינספור פיגועי טרור נגד ישראל. ישראל והיה חבר בחזית העממית, והשם הפופולרי לבתי הספר הוא אל-חסנה, או בתרגום חופשי אם כל השהידים. אם מפורסמת במסורת האסלאמית שהביעה שמחה לאחר שנתבשרה על מות בניה השהידים. התודות לרשות הפלסטינית על התקציבים לעידוד הטרור, ותודה חמה לממשלות הזרות שללא ספק מנסות בכל הכוח לעזור לנו להשיג כאן שלום.